אדוני שר התקשורת והרווחה, עשית בשנים האחרונות גדולות ונצורות. אני מקווה שבקדנציה הבאה ירחיבו את קשת הסמכויות הכלכליות שלך, כך שתנחיל את הרפורמות שלך בענפים רבים רבים. אדוני הרקטור, הרב פוגל, חברים יקרים, בוגרים, בני משפחה, הרבי מיקוצק אמר, את החושך לא מגרשים במקלות, מגרשים עם עוד אור. והאמירה הזאת היא מאוד חשובה בהקשר של היום הנוכחי. היום הנוכחי מסתיים כאשר מפלגה מרכזית בישראל פורשת מהקואליציה, כאשר ראש ממשלה בישראל לא מצליח, והוא האחראי, אין מה לעשות, לא מצליח עדיין להביא להסכמות לאומיות רחבות, והפוליטיקאים מכל הקשת מסיימים אולי עשור של התלהמות בלתי פוסקת, שלפעמים נדמה לי שכל המטרה שלה זה אך ורק האימות. אימות כאשר הציבור הישראלי סופג מטענים של שנאה, פיצול, פירוד, הסתה. כאילו לא חסר לנו אויבים במדינה הזאת. והעשור הזה, עשור שבו פעם אחר פעם חוזרים לסוגיות שראוי לדון בהן בכובד ראש, ראוי גם להגיע להסכמות ומוטב שעה אחת קודם, אבל הדיון הזה לא יכול להתנהל על בסיס של התחת האשמות ועל בסיס של עובדות במרכאות שהן חסרות שחר. בשנים האחרונות דיברתי לא פעם ולא פעמיים על התופעה הזאת, ואני אחזור רק בקצרה. שנים מדברים על כך שכביכול המגזר החרדי לא רוצה להשתתף בשוק העבודה. גם הביטוי משתתף מרמז על איזשהו משהו רצוני, אולי אפילו קוגנטיבי. כביכול יש ציבור בישראל שמשתתף ויש ציבור שלא משתתף. בעברית לא תקנית, סוציומט כביכול. כביכול ציבור אחד עובד ומפרנס את המדינה וציבור אחד מסתכל מהצד. דיברתי על זה המון בשנים האחרונות, שהאמת היא שהמשק שלנו הוא משק שמדיר אוכלוסיות מוחלשות, משק שמוטה מעבודה להון, וכתוצאה מכך כמות המשרות במדינה שלנו היא הנמוכה במערב. כתוצאה מכך, כדי להשיג משרה, עומדים בפניך חסמי הון משמעותיים, ולכן מי שהכי רחוק מההון הוא זה שהכי מתקשה להשיג עבודה. קרי, ערבים, חרדים, נשים ופריפריה בסדר הזה. ולכן חוסר ההשתתפות כביכול של האוכלוסייה החרדית בכוח העבודה הוא לא הסיבה לעוני של המדינה הזו, אלא הוא התוצאה של ההדרה, של ההטייה של המשק הזה מעבודה להון. בגלל שאנחנו מתים, התוצאה של המדיניות הכלכלית המופקרת הזו, שהשר כחלון עכשיו
צמצם אותה בענף אחד חשוב. התוצאה היא שהאוכלוסייה החרדית, גם הערבים, גם העולים מאתיופיה, גם הפריפריה, מודרים. דבר נוסף, גם על זה דיברתי בעבר, על הדיון העקר הזה בנושא לימודי ליבה. אומרים לנו כל הגאונים שכביכול, בגלל שהמגזר החרדי לא שם דגש מספיק, וזה נכון שאתם לא שמים דגש מספיק, אבל בגלל שהוא לא שם דגש מספיק בלימודי התיכון והיסודי, על מתמטיקה ואנגלית, אזי כביכול המגזר החרדי מגדל דור אבוד, דור שלא יכול, גם אם ירצה, להשתתף. כן? בהתחלה הוא לא משתתף כי הוא לא רוצה, אבל גם אם ירצה להשתתף כביכול, אז הוא לא יוכל להשתתף. מדוע? כי הוא לא למד בתיכון מספיק מתמטיקה ואנגלית. אוקיי, אמרו, על סמך מה אמרו את זה? מה אנחנו יודעים מהמחקר בעולם? מתברר שמחקרים נעשו על היכולת השתלבות של מיעוטים תרבותיים או אתניים או דתיים, ונדמה לי שהמגזר החרדי במובן הזה יכול להיכלל בהגדרה הזו. יכולת ההשתלבות של מיעוטים כאלה בשוק העבודה היא פונקציה בעיקר, שימו לב, של היקף הלימוד שלהם בכל הנוגע לניתוחים ותבניות מילוליות של השפה המקומית. במילים אחרות, ככל שאתה מעמיק יותר בניתוח ושימושים של חשיבה מילולית הנובעת מלימוד השימושים של השפה המקומית, כך יכולת ההשתלבות שלך בשוק העבודה גדולה יותר. מה באשר ללימודי שפה זרה, אנגלית במקרה הזה, או מתמטיקה, חשוב? הכל חשוב, תמיד חשוב, ללמוד זה תמיד חשוב, לא משנה מה. אבל האם זה מאוד חשוב? מה יצא? הרבה פחות חשוב מהשפה המקומית. אני לא צריך לחדש לכם שה... מגזר החרדי שם דגש מיוחד על לימוד פלפול, ניתוח והעמקה של השפה המקומית הרבה יותר מהאוכלוסייה החילונית. אבל למה ללכת לאנגליה? למה ללכת למדינות אירופאיות? בואו נסתכל פה. יש לנו כבר בשמונה שנים האחרונות מאות רבות של בוגרי ובוגרות הקמפוס החרדי בלימודי ראיית חשבון, חשבונאות, מנהל עסקים חשבונאות. מן המפורסמות הוא שכדי להיות רואה חשבון אתה צריך הבנה מתמטית. בוודאי הרבה יותר ממקצועות רבים אחרים. אתם בטח גם יודעים שבאופן כללי בקריאה האקדמית אונו החוג לחשבונאות הוא מצטיין. אנחנו, יחד עם האוניברסיטה העברית, מקום השני בארץ. אבל הנה כי פלא, הסטודנטים הבוגרים, החרדים והבוגרות החרדיות, לא מסתפקות ב-87% מעבר של הקריה האקדמית אונו עד בחינת מועצת רואי החשבון בחשבונות פיננסית, אלא עוברים זאת ב-90, 95, היו שנים גם של 100% מעבר. והנה, מבלי ללמוד מספיק מתמטיקה ואנגלית במהלך הלימודי היסודי והתיכון, מצליחים התלמידים להתגבר במהלך שנות התואר, והם עוברים בהליכה את החברים שלהם באוניברסיטת תל אביב, את המפונקים של המרכז הבינתחומי, את אוניברסיטת בר אילן, את המכלל המינהל, למעשה את כולם. איך זה?
מה עם לימודי הליבה? מתברר שזה לא כל כך חשוב. מתברר שכאשר אתה לומד במוסד מצטיין כמו שלנו, אתה יכול להתגבר על זה די בקלות. כמובן, התוכנית לימודים צריכה להתאים, אנחנו צריכים לתת תגבורים, גם זה נכון. אתם צריכים להתאמץ יותר במתמטיקה ובאנגלית, גם זה נכון. אבל התוצאה שאחרי 4 שנים של תואר ושנה ד', מה יוצא? אתם מצטיינים ומצטיינות יותר מהחילונים של תל אביב או מהחילונים שלנו, בקריאה האקדמית אונו. אז מי כאן דור אבוד? ובשביל מה הוויכוח הסרק הזה? בשביל מה לפתוח במלחמות דת על משהו שהוא חסר שחר? אז ראינו שהשקר הזה, שקר, אין שום מילה אחרת שיכולה להגדיר זאת, השקר הזה שהחרדים לא רוצים לעבוד. לנו יש 2,500 סטודנטים שלומדים, עובדים, רוצים לעבוד, ואם היה לנו כסף לממן, 10,000, אדוני השר, היו לנו 10,000 סטודנטים בקמפוס החרדי, ואם היה לנו 20,000, אז 20,000. אני אומר לך, אדוני השר, שאם המשק הזה לא היה מדיר, והיו פה מספיק מקומות עבודה מצד אחד, ומספיק מקום בקמפוסים האלה, אז כל המגזר החרדי היה עובד בלי מלחמות דת. אבל מהצד השני אני רוצה גם לפנות למגזר החרדי. אומרים על הביטוי אחראי, שיש לו שתי פרשנויות אפשריות. פרשנות אחת היא הפרשנות שהשורש של הביטוי הוא אחר. מי אחראי? אחר, לא אני. ניקח קהלים, נצבע אותם בצבע של אחר, נוסיף כמה ביטויים שלא משתתפים, לא רוצים, פרזיטים, ונתנער מאחריות. נטיל את האחריות עליהם. אבל השורש האמיתי של הביטוי אחריות בעברית הוא אח וראה. ראה את אחיך ואת אחותך. אבל זה ביטוי שרלוונטי לשני הצדדים, חברים. באותה מידה שאני מטיח ביקורת בהנהגה, שלפעמים נדמה לי שהיא מעדיפה להתלהט בוויכוחים דמגוגיים ולא באמת מעוניינת לפתור את המחלוקת הזו, באותה מידה אני רוצה לפנות למגזר החרדי. אתם יודעים, אתם והחברים שלכם ובני המשפחה שלכם יודעים שאתם לקחתם אחריות. אתם לא חיכיתם שהממשלה תפתור לכם את הבעיה. אתם לא חיכיתם שהפוליטיקאים יגיעו לאיזשהו מודל מוסכם. אתם לקחתם אחריות בעצמכם. אתם תהיו שגרירים של רצון טוב של המגזר החרדי בשוק העבודה הכללי, כפי שתהיו, אני מקווה, שגרירים של הציבור הרחב החילוני בקרב המגזר החרדי. עליכם מוטלת המשימה הקדושה, ונדמה לי שנתנו לכם את הכלים לחשיבה עצמאית וביקורתית, עליכם מוטלת המשימה הקדושה גם לנפץ דעות קדומות דמגוגיה והתלהמות בציבור הכללי, אבל גם לייצג את הציבור הכללי ולנפץ דמגוגיה והתלהמות במגזר החרדי, באותה מידה. מוטלת עליכם המשימה הקדושה להגיד לחברים ולחברות שלכם, לאחים ולאחיות, איש לא יפתור את המחלוקות הקשות הללו בחברה הישראלית
אם גם אתם לא תיקחו אחריות על פתרון הבעיה, כולל בעיית הגיוס. אם תמשיכו במגזר החרדי ותמתינו שפוליטיקאים יפתרו את הבעיה, הם יביאו אותנו חס ושלום למלחמת אחים. אי אפשר לסמוך עליהם. ולכן, המגזר החרדי, הציבור החרדי, חייב להשתתף במשימה הזו של להביא פתרון מוסכם, ולא להיות צופה מן הצד. אני קורא לכם, כמי שלמדו משפטים ולמדו חשבונאות ולמדו מימון ולמדו מסע ומתן ולמדו קישור ולמדו לחשוב ולמדו להנהיג, להוביל את המשימה הקדושה הזאת. תודה רבה.